האם אדם שנפל וחטא אבוד? האם יש לנו יכולת להתקרב אל השם יתברך שמו ולהיטהר? המדרש מביא משל על הפסוק בפרשה שלנו, תרומה. ויקחו לי תרומה. והמשל הולך ככה. היה מלך והייתה לו בת יחידה. הוא אהב אותה חבל על הזמן. הוא חיתן אותה עם מלך ממקום קרוב. לאחר החתונה וימי המשתה, ביקש המלך לחזור עם אשתו החדשה המלכה לממלכה שלהם. אמר לו אביה, ביתי שנתתי לך, יחידי, לפרוש ממנה, איני יכול. איך אני יכול לעזוב אותה? לומר לך לא לקחת אותה? אני לא יכול להגיד לך, היא אשתך, אבל עשה לי טובה. כל מקום שתלך, עשה לי חדר כדי שאוכל לגור איתכם. איני יכול לעזוב את ביתי. ולענייננו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה הקדושה. לפרוש ממנה הוא לא יכול. ולכן אמר לבני ישראל, כל מקום שתלכו, עשו לי חדר, שנאמר, ועשו לי מקדש. חידוש נפלא מובא בספר ידי משה. הקדוש ברוך הוא התחייב והשתעבד, אם אפשר להגיד, להצליח ידי העוסקים בתורה. כלומר, רק השתדל ותשקיע בלימוד התורה, ואני אחרי שתצליח, כי הרי אני איתך, עשו לי, עשה לי חדר, אני פה, אני איתך תמיד. אבל יש פה התחייבות מצדנו. כפי שענה הרבי חיים קניאבסקי, זיכרונו לברכה, לבחור ששאל אותו, אני לומד מוסר כל יום, אני לא מתרגש מזה. איך אזכה להגיע להתלהבות ויישום של מה שאני לומד? וענה לו רבי חיים, זיכרונו לברכה, אם תרצה. כלומר, אדם שמרוויח מיליונים, שמח בכל מיליון. למה? כי יש לה כסף ערך בעיניים שלו. ולכן הרב הסביר לבחור, אם תרצה, אם אכפת לך מהשלמות הרוחנית באמת, והדרך היא לימוד מוסר ותורה קדושה, ויישומם, איך לא תתלהב? ובנוסף, אסור להתייאש. שהרי אמר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, כביכול נמכרתי עמה, עשו לי חדר. כלומר, גם אם יהודי נמצא חס וחלילה בירידה רוחנית, הוא בטוח שהוא אבוד, על כך אומר הקדוש ברוך הוא, אני איתך, כביכול נמכרתי עמה עם התורה. הרי עם ישראל במצרים היה ממתת שערי תומה כבר. ומי הוציא אותם? הקדוש ברוך הוא בעצמו. וזה מחייב כל אחד בשלבי תשובתו, אפילו אם אתה בתחתית. רק תבקש, אבל באמת, להתאר ולהתקרב אל השם, הוא יעשה זאת, הוא יעזור לך. שנאמר בישעיהו, רחץ השם את צועד בנות ציון, הוא בעצמו מנקה את כל האיכסה. אבל שוב, חייבים להפנים, שהשם איתנו בכל מקום הוא מצב, להיזהר לו להוריד אותו, והקדוש ברוך הוא אוהב, הוא מנקה מכל לכלוך. אבל מצידנו נדרש רצון שנאמר, ויקחו לי תרומה, תיתן מעצמך באמת, ותזכה ותקבל את היקר מכל, תרומה. כלומר, התרוממות רוחנית בעולם הזה ובעולם הבא. נחת רוח כלל ישראל, רק רצון אמיתי, קדושה וטהרה כבר תגיע. נחת רוח, פרשת תרומה.